זה אחד ככה נכנס לתחנת משטרה עם, עם הבן שלו, בא לשוטר שם, אומר לו, תשמע, אשתי הלכה לאיבוד, זה. אז השוטר אומר לו, אוקיי, איך אשתך נראית? אז הוא אומר לו, תשמע, היא בלונדינית, יפהפייה כזאת, ציצים גדולים. אז הבן אומר לו, אבא, אמא לא נראית ככה, אומר לו, שטוק, שטוק, עוד שנייה ימצאו לו מישהי כזאת.